בזירת הנפילה, היו שלוש נפילות במטח האחרון בעיר סדרות. הנפילה המרכזית ממש כאן, איפה שאני נמצא, פגיעה ישירה בבניין מגורים שחדרה ממש לתוך הבית. בואו נראה לכם בעצם מה קורה כאן. שרון, תראה להם בעצם מה קורה. שימו לב, הרקטה נכנסת מכאן, היא פוגעת פגיעה ישירה, גורמת להרס נוראי. הכל פה מתפוצץ ומתפרק. הרקטה ממשיכה עם כל הרסיסים שלה ומעיפה את דלת הממד. אנחנו לא יכולים להיכנס ולהראות לכם בפנים, כי המשפחה כרגע לא מעוניינת לצלם את פנים הבית הזה. אנחנו נראה לכם בעצם מה קרה כאן. הרקטה מעיפה את הממ"ד, גורמת נזק בתוך הבית. שימו לב, גם המעלית מצד שמאל פשוט מתרסקת והרס פורף. זה קורה מרקטה אחת, וזה בעצם המקום להזכיר אנשים שנמצאים במקום כזה, ברגע שיש רקטה שפוגעת והרסיסים מצלים לכל עבר, הם יכולים לשלם בחייהם. המשפחה פה באירוע הזה לא הייתה בבית, היא הייתה במקום אחר מחוץ לבית, ולכן חייה ניצלו. אם בן אדם יהיה במקום כזה ויספוג את הפגיעה הזאת, ספק אם הוא יישאר בחיים. זה הזמן להדגיש, למרות שיש שעות ארוכות של שקט, אתם יכולים לראות בדיוק מה קורה ברגע שהרקטות מגיעות לכאן ולא מיורטות על ידי כיפת ברזל. נזק רב יכול לגרום גם להרג מסוכן. שימו לב, תשמעו להנחיות פיקוד העורף, הם מצילות חיים.